לנה ומישה, רציתי לאחל לכם המון מזל טוב. אתם יוצאים לדרך חדשה. היא תהיה מלאה בשמחה והיא תהיה מלאה באתגרים. וכדי לצלוח אותה, תצטרכו לדעת לשמור על קצב. תצטרכו לפעול ביחד, בקצב אחיד כגוף אחד. לכן רציתי לתת לכם לדרך את המטרונום הזה, כדי שתמיד תדעו לשמור על הקצב הנכון.